שלום לכם תושבי אשדוד, ל"ג בעומר הוא חג שכולנו אוהבים, במיוחד הילדים, אבל גם צעירים ומבוגרים נהנים מהחג היפה הזה. המפגש החברתי או הכיתתי, תפוח אדמה במדורה על האש, וכמובן איסוף הקרשים המסורתי שכל נער ונערה מכירים. והשנה, בצל הקורונה, נחגוג אותו בצורה קצת שונה. קצת יותר חופשי מאיך שחגגנו את חג הפסח וחג העצמאות, אך עדיין שונה. נכון, המגפה והתפשטות הנגיף נבלמו באשדוד וברחבי המדינה, אך לא באופן מוחלט. נגיף הקורונה עדיין איתנו, ואנו עדיין חוששים מהתפרצות בעקבות ההקלות. מומחים אף מדברים על החשש מגל שני של המגפה. לכן נחגוג את ל"ג בעומר תוך הקפדה על ההנחיות שבתוקף. בהתאם להחלטת הממשלה, חל איסור גורף על הדלקת מדורות בכל הארץ. בשטחים ציבוריים, ובשטחים פרטיים, גם לא בחצרות הבתים. לגבי המנגלים, באשדוד קיבלנו החלטה שהם יהיו מותרים רק בשטח הפרטי, במרפסת, בגינה או בחצר הפרטית. לא נאפשר מנגלים בפארקים ובמרחב הציבורי בכלל, בכל רחבי העיר. מדוע? מכיוון שיהיה בלתי אפשרי למנוע התקהלות צפופה מאוד של תושבים רבים שיפקדו את הפארקים. כפי שאנו רגילים כל שנה, ואשר עלולה להיות הרת אסון מבחינת התפשטות נגיף הקורונה. לכן אני מבקש ומקווה מאוד שתקבלו זאת בהבנה. בסך הכל אנו דואגים לבריאות שלכם, לחיים של כולנו. נתאפק עוד קצת, כמו בפסח וחג העצמאות, נחגוג גם את ל"ג בעומר השנה במסגרת הפרטית. כדי להבטיח הצלחה מלאה וניצחון מלא במאבק מול מגפת הקורונה. אנו כעת בשלב השני של ההקלות, בכלל במערכת החינוך ובמשק, ועלינו לעבור גם אותו בשלום כדי להתקדם לשלב הבא, ולאט לאט לשוב בעזרת השם לשגרת חיים רגילה. כמובן בריאים ושלמים, זה הכי חשוב. ואני מאחל לכם חג שמח ובריאות טובה. תודה רבה.